בבוקר אחד בחודש ניסן יצא נדב להביט סביב כדי לפגוש את האביב. אבא אפילו נתן לו סימן, כי האביב מגיע תמיד בחודש ניסן. יצא נדב אל הגינה, הביט והביט, ולא ראה דבר. איפה האביב הזה? שאל נדב. זה באמת נורא מוזר. איפה הוא מתחבא? אני רוצה לראות אותו. איך הוא בכלל לבוש ומה מראה דמותו? עבר שם בוקי, הכלב המטולטל של השכנים. סליחה, שאל אותו נדב, אולי ראית בסביבה את האביב? אך בוקי היה עסוק מאוד וכמעט ולא הגיב. סליחה, אני ממהר, יש לי אספת כלבים חשובה מאוד, פשוט אין לי זמן לשאלות. יצא נדב לרחוב, והנה מולו דרורי, הדרור שמרבה לצייץ ומתגורר בדיוק מול חלונו על ענף העץ. שלום דרורי, קרא נדב והניב ידו בחיבה. תגיד, אולי ראית את האביב בסביבה? את האביב לא רואים, רק מרגישים, השיב דרורי לנדב בציוצים נרגשים. הנה אתה רואה כמה שאני שמח? אתה רואה את הפריחה בגינה? מרגיש את הריח? אלה סימנים ברורים שהאביב הגיע. כך אמר דרורי, והתעופף, ממשיך את ציוציו להשמיע. נדב התבונן מסביב, הריח והקשיב, אבל לא ראה אף אחד שנראה כמו האביב. אז ירד נדב אל הים. הים רבץ לו בשקט ונשם בכבדות. הוא נראה בדיוק כמו דוד אפרים השמן כאשר שכב לנוח, והקרש שלו עלתה וירדה כמו מפוח. סליחה ים יקר, שאל נדב, ראית אולי את האביב בסביבה? הים התעורר משנתו ושלח אל נדב כמה גלים עם קצף של סיבה. אני עייף, השערות של החורף ממש אורסות אותי. מי זה בא עכשיו ומפריע את מנוחתי? הקשב לי ילד, בדרך כלל באביב אני כזה שקט, בדיוק כמו שאתה רואה אותי כעת. אז אם אני מנמנם ושקט וכמעט אף קול לא משמיע, זה סימן ברור שהאביב הגיע. הביט נדב לשמאל, הביט לימין, ולא ראה דבר. רק הים רבץ ונשם, אבל אף אחד ששמו אביב לא עמד שם. אוח, איפה האביב הזה? אני בכלל לא מבין, מלמל נדב, ויצא לחפש בשדה הגדול. אמא סיפרה לו שהאביב מתגלה בעמק, בהר ועל גבע, ואפשר למצוא אותו בשדות ובחק הטבע. סליחה שדה נכבד, אמר נדב, אולי אתה מוכן לגלות איפה האביב יכול להיות? מה זאת אומר? אמר השדה בהתרגשות רבה, והגיש לנדב זר פרחי אביב באהבה. הבית יפה יפה סביב, כל מה שאתה רואה זה אביב. אבל אני לא רואה אותו, אני רוצה ללחוץ את ידו, ואולי גם לעמוד קצת לידו. או לא, את זה לא תוכל לעשות. האביב שלנו מופיע בכל מיני צורות. הוא פושט ולובש כל מיני תלבושות מוזרות, הוא מופיע בשלל פריחות, ובפרדסים הוא מופיע ביופי של ריחות. על העצים הוא מופיע בציוץ הציפורים. ובכברות הוא מופיע בזמזום הדבורים. בשמיים הוא מופיע עם שמש חמימה, ובשדה הוא מופיע בצבעי האדמה. בים הוא רובץ בשקט ודממה, ואפילו פורח זמן קצר במדבר ובשממה. אצל האנשים הוא עושה מצב רוח שמח, ובנחלים הוא מופיע בזרם קולח. הוא מפשיר את השלגים על פסגת החרמון, ואצל הילדים הוא מופיע ומתגלה בדמיון.
בחג הפסח הוא מופיע עם אווירת ליל הסדר. בקיצור, לובש צורה, פושט צורה, ועושה בעולם סדר. ועכשיו, סלח לי, אמר השדה לנדב, אבל מתחשק לי להשתזף ולשכב על הגב. חזר נדב הביתה, ובראשו רעיון נהדר. הוא יגיש לאמא את האביב מצויר. לקח את הצבעים מהקופסה בצבע כחול, פרס על השולחן דף ציור גדול, והחל לצייר כל מה ששמע, כל פרט פעוט, והלביש את האביב בצורה עם דמות. הוא צייר אותו כליצן צבעוני, והציב אותו במרכז שדה פרחוני. סביבו צייר המון המון ציפורים, שזמרו במקהלה כל מיני שירים. את לחייו צבע בוורוד, ואחר השלים את כל פרטי הלבוש ביופי של צבעים. על ראשו הניח זר פרחי שדה, ואמר לעצמו, כמה חבל שלא מרגישים את הריח. ובסוף יצא לו ציור של איש מאוד מאוד שמח. הוא צבע את השמש בשמיים בצבע צהוב, ואת הקרניים הארוכות בצבע זהוב, את השמיים צבע בתחלת כמו גלימה נהדרת, ובכלל הכל נראה כמו תפאורה של במה מפוארת. אז הרגיש נדב פתאום התרגשות משונה, ורץ להעניק לאמא את הציור במתנה. ניגש אליה ואמר, הנה, הבאתי לך ציור. אמא נשקה על לחיו, הביטה ואמרה, נו, זה בהחלט ברור, ציירת לי ליצן של קרקס. נדב הביט בה, לא נעלב ולא כעס. הוא רק אמר, אמא, מה איתך? זה ציור של אביו. אבל איך ידעת, שאלה אמא, איך ידעת לצייר אותו? הרי מעולם לא פגשת בדמותו. ידעתי, אמר נדב, פשוט לקחתי את זה מהדמיון. התבוננתי בשדה, הקשבתי לקולות, שאלתי את כולם כל מיני שאלות, עד שהבנתי איך האביב צריך להיראות. ואז אני לא יודע למה, אבל הרגשתי שאני מוכרח לצייר את האביב בדיוק כך. נהדר, אמרה אמא, וחיבקה את נדב, ממש נהדר, אתה ממש צייר מוכשר. ואמא חיבקה נרגשת חרש חרש את הצייר הקטן שצייר את האביב לפי הרגש. ואתם, אם אתם רוצים לפגוש באביב שלכם, תצטרכו פשוט לצייר אותו בעצמכם. כי האביב מופיע בעולם והוא כל כך גדול שיש ממנו מספיק לכולם. לכל אחד אביב שלו, לכל אחד תחושה. כי האביב האמיתי נקבע לפי ההרגשה. למה אתם מחכים? צאו אל השדות, הביטו סביב, כי לכל אחד ואחד מחכה האביב.